על היישובים. מה הייתה מידת הנזק שסבלו היישובים האלה, בהתחשב בזה שהיה להם כבר עבר די עשיר בעניין הזה? העבר העשיר עזר הרבה מאוד. בשנתיים האחרונות הושקעו אמצעים רבים וכספים רבים בהכנת היישובים האלה לשעת מבחן. בכל היישובים היו בונקרים תת-קרקעיים שהיו מסוגלים להכיל את כל האוכלוסייה. ובזכות אלה, למרות הארשות הכבדות, כמעט לא סבלנו אבדות בנפש בכל היישובים. ונזקים שאומנם היו כבדים למדי, בסופו של דבר הם פחות חשובים מאבדות בנפש, כי אותם ניתן לתקן, ואני משוכנע אם תוך כמה חודשים תיכנס ליישובי הגליל העליון או ליישובי עמק הירדן, ולא תרגיש כי קרה דבר במלחמה הזאת, אני משוכנע שהכל ייבנה, ישופר, ויהיה יפה מאשר קודם. מה היה תפקידו של חיל ההנדסה במלחמה הזאת? יצאו סיפורים רבים על הדחפורים ועל מבצעי גבורה של טנקיסטים ועל מבצעי גבורה של חבר'ה שישבו על בולדוזרים. ראשית אני חייב לתקן איזשהו סיפור בלתי מדויק שכבר התפרסם בכמה מן הספרים שמתארים את המלחמה הזאת, וחלקם מאוד רחוקים מן המציאות. אם כן, ההתקפה על הרמה לא נפתחה בבולדוזרים בלתי משוריינים. הכוחות שהסתערו ראשונים על מוצבי האויב על הרמה היו טנקים כמובן, אלא שבעקבות טנקים ובמסגרת הכוח הראשון שתקף היו גם בולדוזרים שמיד עסקו בהכשרת דרך לעליית הרכב הנוסף. ואין ספק שזו עבודה שמחייבת אומץ לב לעבוד במקום שנמצא תחת אש בכלי שאיננו מוגן. אלא שזה איננו חידוש. התופעה הזאת מוכרת בשדות הגליל העליון ועמק הירדן זה שנתיים וחצי. נדמה לי שלא פחות אם לא יותר גבורה היה נחוץ לכל אותם הטרקטוריסטים שעסקו בעיבוד חלקות המריבה בימי השלום במרכאות, כאשר נאלצנו לאבד חלקות תחת אש ארטילרית סורית. עכשיו, איך אתה רואה היום, חודש אחרי המלחמה, את הקרב על תל פחר? האם לדעתך זה היה קרב אופייני בקרבות על הרמה? מה מקומו? אני אינני רוצה לחלק ציונים לקרבות. מסוכן מאוד לומר איזהו הקרב הקשה ביותר במלחמה הזאת, או איזהו הקרב המסובך במלחמה הזאת. היו הרבה קרבות קשים והרבה קרבות מסובכים, והרבה ניצחונות מזהירים, כך שמספיק תהילה לכולם. אני יכול לומר שתל פחר הוא אחד הקרבות קשים. הוא היה קשה בעיקר בגלל אופיו כיעד מבוצר מאוד, שישב בו כוח שהחליט להילחם ולהילחם בתוך היעד בכל תעלה ובכל עמדה. זהו קרב שנמשך בתוך היעד 3 שעות. זהו קרב פנים אל פנים טיפוסי, מתעלה לתעלה, מעמדה לעמדה, ויש בו, כמו בעוד הרבה מקומות נוספים, הרבה מעשי גבורה. אולי תזכיר מעשי גבורה אחד. אני בכלל סבור שמעשי הגבורה המשכנעים ביותר אלה הסיפורים הפשוטים
ואתן לך דוגמה, חייל פצוע שאני פגשתי בבית החולים, שסיפר לי על הקרב שלו בתוך היד, שהוא הגיע עד עמדה, הוא וחברו, ואז יצא חייל סורי מתוך העמדה, וירה עליהם צרור. חברו נהרג, והוא חטף כדור בחזה. הבחור אומר, הספקתי לחשוב, הוצאתי רימון, זחלתי אמנם בקושי עד העמדה, וזרקתי פנימה רימון. חיסלתי את העמדה. ואז מעמדה נוספת, שהייתה על ידה, יצא עוד סורי, וירה עוד צרור, וחטפתי כדור נוסף בחזה. החלטתי שאני עוד יכול לחסל גם את העמדה השנייה. הוצאתי רימון, וזחלתי גם אל העמדה השנייה. אבל לא הגעתי, התעלפתי לפני זה. זהו סיפור גבורה אופייני, פשוט בתכלית הפשטות, אבל הוא גבורה אמיתית. עכשיו לגבי ההרגשות האישיות שלך, אולי מילה אחת או שתיים. מתי הרגשת, מתי הייתה ההרגשה הטובה ביותר שלך במלחמה הזאת, ומתי היו לך הרגעים הקשים ביותר? נתחיל ברגע הקשה ביותר במלחמה הזאת. הרגע הקשה ביותר במלחמה, ואולי בכל חיי, היה אותו יום חמישי בלילה. לאחר הכרזת או קבלת הפסקת האש על ידי מצרים וסוריה, כאשר חשבתי שלא נתקוף את סוריה, ואותה מדינה ואותו צבא שהיו במידה גדולה אשמים למלחמה הזאת, ושהיו התוקפנים במשך השנתיים וחצי האחרונות, אלה יצאו ללא עונש. למזלנו, הסורים לא כיבדו את הפסקת האש, וההזדמנות לשלם להם כגמולם ניתנה ביום שישי בבוקר. הרגע המאושר ביותר היה בשבת בבוקר, לאחר שגמרנו את קרב ההפקעה, שהוא השלב הקשה ביותר בכל קרב, כאשר התחלתי להרגיש שהאויב מתמוטט. אז ידעתי שניצחנו. וזה בלי ספק היה הרגע הטוב ביותר. איך אתה רואה את המלחמה הזאת היום, כעבור חודש, בטווח הקריירה הצבאית שלך? זו הייתה הגדולה בשלושת המלחמות שאני השתתפתי בהם ושהיו לנו בהיסטוריה המודרנית של עם ישראל. היא הייתה הגדולה שבהן מכל הבחינות, גם בהיקפה, גם בהישגיה. אני סבור שהגענו להישגים מזהירים, ורק היום, כשאני עומד על הרמה ואני מביט למטה, אני מבין איזה סיוט נוראי היה לחיות כך במשך שנים. אני משוכנע שלסיוט כזה לא נשוב לעולם. בלי שאלה. אם כן, כוח השריון של משה הכריע את הקרב על ג'נין. יכולנו לומר ג'נין בידינו, אבל צריך לדעת שכאשר שריון מכריע את הקרב, אין זה אומר שהוא מתהר את היעדים. הוא שוטף ודוהר קדימה, להגיע ככל האפשר מוקדם יותר אל היעד הבא. ועדיין נשארת עבודה מרובה לחיל הרגלים באותו מקום שהשריון כפר שטף. זה מה שקרה בג'נין. הכוח הרגלי בפיקודו של אהרון שנכנס לג'נין,
עדיין צריך היה להילחם, לטהר, לחסל קיני צלפים ולהפוך את ג'נין לעיר כבושה ושקטה. מה למעשה קרה שם באותו יום? קרה שלאחר הכרעת הקרב על ידי השריון, היו התקפות נגד של הירדנים, הובא כוח ירדני נוסף, וזאת הייתה חטיבה משוריינת המצוידת בפטונים M48, ולכן השריון שלנו התפנה אליהם. אותו יום נערכו קרבות כאשר האויב מייצב את הקו השני מאחורי ג'נין, שהוא התבסס בעיקר על קבטיה. כדי שלא נצטרך להפקיע הפקעה נוספת, וכידוע ההפקעות הן הכרוכות בעבדות הגדולות, הוכנס כוח משוריין נוסף בפיקודו של אורי, שהוא אגף את המערך הזה והכריח את האויב לערוך איתו קרב שריון בשריון, לא בקו ההגנה השני אלא מעבר לו, ועל ידי כך אפשר היה להתקדם גם עם הכוח המשוריין שגמר את כיבוש ג'נין ללא התנגדות גדולה. הכוח המשוריין של אורי שערך את הקרב המשוריין הזה השמיד רבים מטנקי הפטון שעמדו מולו בקרב שריון מוצלח מאוד, וכתוצאה מזה יכולנו להמשיך את ההתקדמות לעבר שכם בשני צירים, האחד שמגיע ממערב לשכם והשני שמגיע ממזרח לשכם. זה טעם את העיקרון להילחם עם האויב הזה תמיד תוך גמישות, ולהכריח אותו לקרוא את הקרב, להתאים את עצמו להתפתחויות, דבר שהוא לא עמד בו. שאלה נקטנה. מה, האם בתוך ג'נין התנהל קרב מבית לבית או קרוב לזה? מה היה טיבו של הטיהור הזה? אתה נדמה לי היית באותו מקום גם כן, באותו בוקר. אני הייתי בסביבה באותו בוקר, ואני אינני רוצה להגזים ולהחמיא לתושבי ג'נין שהם באמת לחמו מבית לבית, אבל נשארו לא מעט קיני צלפים בתוך העיר שצריך היה לטהר אותם ולחסל אותם אחד אחד. לנו נגרמו אבדות, והכוח הרגלי שנכנס עשה את העבודה הזאת יפה מאוד. א' אין לו.